אז מה עכשיו אנשים? כן ונכון, אני חוזר בפרק, אז נהיית הפעם באמת סרבר באמת שאולי כולם יאהבו אותו, סרבר ראשון, וזה קוראים לזה FIL לבסיק נט, ופורט נשאר הפורט, שככה נכתוב זה FELV1. אחר כך אמרתם את הכל, קפץ לכם לסרבר הזה, נכנסים לסרבר, עוד מעט יגיד לכם עוד כמה שניות להתחיל המשחק שלכם, ואז אוקיי, ואז זהו במצב אנשים, ויאללה ביי, תנו לייקים, אהבתם וסאב.